שלום לכם גבירותיי ושלום לכם גם רבותיי, גם זה צריך להגיד, ואתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, חומרים, ים של חומרים תמצאו שם, המכנה המשותף שלהם, האיכות, האורחים, רק איכות הכניסו פנימה לקבוצת ואסופת החומרים הללו, תצטרפו, תהיו ראשונים לקבל את החומר, וגם הישר לביתכם, עליכם, תודה רבה לכם. ונמצא איתנו כאן אורח יקר וחבר, בן דרור ימיני, העיתונאי והפובליציסט, ותודה רבה לך, בן דרור, שהצטרפת אלינו הבוקר, יום ההקלטה. אנחנו כולנו לחוצים בזמן, נרוץ מהר מאוד, ללא הקדמות יתרות מעבר למה שאמרתי. איך יוצאים לטעמך מהמשבר העמוק שאנחנו שרויים בתוכו, קרועים בתוכו? דבר ראשון, צריך לומר את האמת, המשבר הזה היה צפוי. היה צפוי כי הרבה מאוד שנים הייתה אטימות, אטימות מוחלטת מצד מערכת המשפט. הייתה ביקורת, אנשים מאוד טובים, אנשים מאוד רציניים, השמיעו את הביקורת הזאת ואמרו, תראו, יש בעיה, תראו, האקטיביזם שלכם הופך ליותר ויותר דורסני. תראו, מדובר בעצם לא בשלטון החוק, אלא בשלטון השופטים. הגדיר את הדברים הרבה יותר טוב ממני. השופט, משנה לנשיאת בית המשפט העליון, מנחם אילון, כאשר הוא אמר, יש הבדל בין שלטון המשפט לשלטון השופטים. גם הוא אמר, גם רבים אחרים אמרו, אבל הם היו אטומים, הם לא רצו לשמוע, הדורסנות נמשכה, והנה הגענו למצב שבו אנחנו נמצאים היום. עכשיו, כל הדברים האלה וכל הדברים שאמרו מבקרים אחרים, ואני בתוכם, ביקורת קשה, ביקורת בוטה, ביקורת מוקבת, על בית המשפט העליון, על מערכת המשפט, על האוליגרכיה המשפטית, אם יורשה לי אפילו לקרוא לקחת. כל הדברים האלה בעצם לא הזיזו אותם מדעתם. האטימות הייתה טוטלית, אבל שום דבר לא מצדיק את הרפורמה כפי שהיא עכשיו. אז זאת אומרת, אם ננסה להגדיר את הדברים, אני אומר שיש בעצם לא שני מחנות, אלא שלושה מחנות. יש את מחנה ההפיכה המשטרית, וכשאני אומר הפיכה משטרית, זה אלה שרוצים להעביר לשלטון הקואליציה, והקואליציה בלבד, למשל את מינוי שופטים, למשל את ביטול החוקים וכן הלאה. יש את מחנה הסרבנים מהצד שלא רוצה, שממשיך באותה אטימות ישנה. יש בעצם את מחנה הרוב, שהוא המחנה שאומר כן, יש צורך בשינוי, כן, יש צורך ברפורמה, אני קורא לו לצורך העניין מחנה הרפורמה, אבל לא דורסנות, לא דורסנות. לא מהצד ההוא, לא מהצד הזה, לא משום צד. האם אפשר לצאת מזה? הנה הפרדוקס הגדול. יש רוב בציבור לצאת מזה. יש רוב בציבור שרוצה לצאת מהעניין הזה. האם יש רוב בין הפוליטיקאים? אני לא יודע. אני חושש. זאת אומרת, גם אם יש רוב בין הפוליטיקאים, הם כולם שבויים שם, בעיקר כרגע מצד ימין, בתוך משמעת קואליציונית שמונעת את הפשרה. וזאת הטרגדיה הגדולה ביותר שלנו. אני מדבר עם אנשי ליכוד, אם זאת מהליכוד, ורבים מהם אומרים, כן, צריך פשרה, חייבים פשרה. אבל זה לא ברור שמישהו הולך לתת להם להצביע באופן חופשי, באופן אמיתי, בהתאם למצפונם, בהתאם להבנתם את החומר. וזו הטרגדיה הגדולה ביותר. תשמע, אני מתבונן, אני הולך בעקבות דבריך, שאתה מיקדת את זה בעיקר בליכוד, אני לא משוכנע שזה רק הם, או חוגי הקואליציה, אני מתבונן באדון לפיד. כשהוא בשבוע שעבר יצא עם ההכרזה החכמה והנבונה שלו, האינטליגנטית, הייתי אומר, כן, כן, אני מוכן, תנו לי פסק זמן של 60 יום, אמרתי לעצמי, לפני שמעתי כל תגובה פוליטית, הנה הוא קובר את העניין, הוא בעצם לא רוצה פשרה. הוא רוצה ללכת למלחמות ולקרבות, על חשבוני האישי, על חשבונך, על חשבוננו, על חשבון ילדינו. האם אני צודק? יש דברים בגו, זאת אומרת, כאילו אני לא הולך פה להגן לא על לפיד ולא על פוליטיקאי כזה או אחר, נדמה לי ששמעתי אותו הבוקר אומר כבר דברים קצת שונים, נדמה לי שהוא קצת מבין שהוא עלה על העץ, טיפס קצת יותר מדי גבוה. אותי מה שמעניין זה העניין העקרוני, האם יש או אין נכונות להתפשר בכמה מהנקודות המרכזיות, וכשאני מדבר על הנקודות המרכזיות, אני מדבר למשל על הסעיף שאומר 61 חברי כנסת לצורך פסקת ההתגברות. מה זה אומר בעצם? מה זה אומר 61? זה אומר שאם המפלגות חרדיות, שהן מיעוט בציבור, יחליטו להכתיב משהו לקואליציה ולאיים, אנחנו פורשים ומפילים את הממשלה, זה מה שיתקבל. במילים אחרות לא יהיה לנו כאן שלטון רוב. לא בהקשר הפוליטי, לא בהקשר המשפטי, לא בשום הקשר.
בכל ההקשרים של ענייני דת ומדינה, תהיה לנו בעצם כפייה, לא כפייה דתית אפילו, אלא כפייה חרדית. זה דבר אחד. שאלה, יש נכונות או אין נכונות לפשרה בעניין הזה? אותו דבר בעניין של מינוי שופטים. איפה בעצם הבעיה כאן? כן, אני חושב שצריך לשנות את האיזון. אני חושב שוועדת, הוועדה למינוי שופטים שהייתה עד היום, לא פעלה כנדרש, והעובדה שהיו יותר מדי שופטים שהם רובם או כולם, או חלק גדול הרבה מאוד שנים, היו בעצם אותם שופטים שבאו מאותה ברנצ'ה, מאותה קליקה. אנחנו יודעים מה היה, אנחנו יודעים שלא נתנו למשל לרות גביזון להיות בבית המשפט העליון, ולא בגלל שהיא לא טובה. עכשיו, איך משנים את זה? האם משנים את זה על ידי זה שתהיה שליטה טוטלית של הקואליציה? לא. למה? כי אנחנו יודעים טוב מאוד מה יקרה. ברגע שהשלטון יהיה אך ורק של הקואליציה, יהיו לחצים של חבר מרכז. הבעיה שלי היא לא כל כך עם בית המשפט העליון, נדמה לי שיש פה טעות. אנשים טועים בעניין הזה. העניין הוא שלבית המשפט העליון יתמנו טובים, גם אם הם שמרנים. אבל מה יקרה בבית משפט שלום באילת או בבית משפט שלום בבאר שבע? חברי מרכז מאותה סביבה יגידו, יש לי עורך דין, הבן דוד שלי, שהוא מצוין, שהוא טוב, מה זאת אומרת שלא תתנו לו להיות שופט? עכשיו, מכאן קצרה הדרך לכך שבעצם גורמים עבריינים יהיו מעורבים במינויים האלה. מה אנחנו עושים לעצמנו, ריבונו של עולם? זה מה שאנחנו רוצים, זו הפוליטיקה שאנחנו רוצים. עכשיו, אפשר למצוא פתרונות, אפשר למשל שישו סוג של באפר בין הפוליטיקאים לבין המינוי. כשאני אומר סוג של באפר, אני מתכוון למשל, בבקשה, שהימין או הקואליציה שתהיה מי שתהיה, תמנה אנשים מטעמה, אנשים רציניים מאוד, שהם אלה שיהיו בוועדה למינוי שופטים. וכך אנחנו בעצם יוצרים איזשהו מצב שיש חציצה בין הדרג הפוליטי בשטח. אגב, חלקו אנשים טובים, אבל מה לעשות? כמו שאנחנו יודעים מה קורה בפריימריס, ואנחנו יודעים מה קורה בפריימריס, זה מה שעלול לקרות גם בוועדה למינוי שופטים. זה מה שאנחנו צריכים לנו. אני רוצה לחדד את דבריך. אני רוצה לראות אם הבנתי את דבריך. אתה אומר, בוא נקים איזושהי חומת דקיקה, חומת נייר, כמו דלתות נניח ביפן, כן? משהו דקי, אבל שהפוליטיקאים לא ימנו ישירות שופטים, אלא ימנו אנשים שהם סומכים עליהם ב100%, שהם ימנו שופטים נכוחים וראויים והכל יהיה בסדר, ואלה ימנו על פי שיקולים מקצועיים בלבד וללא הלחצים הישירים על הפוליטיקאים. בבקשה, הרי מה בעצם אומרים לנו אנשים רבים וטובים, ואני אמרתי זה שנים, הרי אני מבקר את מערכת המשפט כבר הרבה מאוד שנים. אנחנו לא רוצים חבר מביא חבר, אנחנו רוצים בית משפט שייצג הרבה יותר, אנחנו רוצים שמגוון הדעות ומגוון הערכים, מכיוון שמדובר בבית משפט חוקתי, יהיה הרבה יותר רחב. 100%, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. אבל אתה לא עושה את זה על ידי מינויים פוליטיים, אתה עושה את זה על ידי כך שאתה מביא באמת אנשים עם מגוון השקפות עולם שמייצר הרבה יותר את החברה הישראלית. הרי מה היה? היה לנו את הסיפור למשל של הציבור הנאור. מה זה הציבור הנאור? מה זה הסבירות? הרי אלה דברים שהם כל כך גמישים שהם בעצם פוליטיים. אבל זו הייתה פוליטיקה חד כיוונית וחד צדדית. את זה צריך להפסיק. ואתה מפסיק את זה על ידי זה שאתה באמת יוצר את הגיוון האמיתי. ואת הגיוון האמיתי אתה לא יוצר על ידי זה שאתה הופך את הוועדה למינוי שופטים לסוג של פריימריס. אז כן, אני רוצה את הבאפר הזה. כן, אני רוצה אנשים רציניים ומוסמכים וטובים. תבחרו אתם, אתם הפוליטיקאים תבחרו אותם. שימו אותם טוב. בוועדה. וכך אתה מבטיח מה... בעצם את הגיוון הזה. הערה האחרונה שלי, תגובתך אתה, ונסגור את הנושא הזה, נעבור לעניין אחר. אני מתבונן בתהליכים בתוך החברה בישראל. ואני גם בהשפעתך, הרבה שנים בשיחות, ואני קורא אותך וכולי, הרבה מאוד שנים, סבורני, המערכת המשפטית חולה. אבל האמת היא חולה מלמעלה ועד למטה. גם בתי המשפט שלום, גם בתי הדין לתעבורה בכלל, זה בית משפט בכלל. המחוזי, אחוז ההפללות, 98%, אין מדינה בעולם. אוקיי. בעצם, עד שבא, אני מכנה זאת במרכאות, התנועה הרפורמיסטית, אז איכשהו זה לא זז, ויש להם הישג עצום
אני לא יודע איך הם לא רואים את זה, שהיום יש מוכנות במרביתה של החברה הישראלית לשינויים דרמטיים במערכת המשפט. נתחיל בית המשפט העליון, נעבור לפרקליטות וכך הלאה. תגובתך? צודק ב-100%. אני שמח על השינוי הזה. הרי אני לא יכול להתכחש לעשרות מאמרים שכתבתי, ואני מדבר על מאמרים שכתבתי כבר מתחילת שנות ה-90, או משנת 92, כאשר התחילה מה שנקרא המהפכה החוקתית, חוקי יסוד. שנים אני רוצה את השינוי הזה. שנים אני מייחל לשינוי הזה. אבל כדאי רק לומר דבר אחד. כל אלה שהיו ביקורתיים כלפי המערכת, וזה לא קשור לימין ושמאל, למשל פרופסור דניאל פרידמן ופרופסור יואב דותן ורבים אחרים, לא ייחלו לרפורמה הזאת. לא ייחלו להפיכה משטרית. הם רצו רפורמה. רפורמה. לא שינוי משטרי. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה שינוי משטרי ולא רפורמה. אני רוצה את הרפורמה הזאת, ואני מאוד מקווה שהיא תתקבל, אבל רפורמה, בהידברות, בפשרה. מדובר בשינוי במבנה החוקתי של ישראל. שינוי כזה אתה לא עושה על ידי כפייה. אתה לא עושה בדיון כל כך קצר. אתה לא עושה את זה על ידי זה שיש לך רוב של 61. אתה עושה את זה בהידברות כדי להגיע להסכמה. לא תעשו את זה, אתם מתכוונים למשהו אחר. ומאוד מסוגל.